Perek Lamed Dalet. קרבו גויים לשמוע ולאומים הקשיבו, תשמע הארץ ומלואה תבל וכל צאצאיה, כי קצף לאדוני על כל הגויים וחמה על כל צבאם, החרימם נתנם לטבח, וחלליהם יושלחו ופגריהם יעלה בואשם, ונמסו הרים מדמם, ונמקו כל צבא השמיים, ונגולו חספר השמיים, וכל צבאם יבול, תנבול עלי מגפן, וכנובלת מתאנה. כי ריבתה בשמיים חרבי, הנה על אדום תרד, ועל עם חרמי למשפט. חרב לאדוני מלאה דם, הודשנה מחלב, מדם קרים ועתודים מחלב, כליות אלים, כי זבח לאדוני בבוצרה, וטבח גדול בארץ אדום. וירדו רעמים עמם, ופרים עם אבירים, וריבתה ארצם מדם, ועפרם מחלב ידושן. כי יום נקם לאדוני, שנת שילומים לריב ציון, ונהפכו נחליה לזפת, ועפרה לגופרית, והייתה ארצה לזפת בוערת. לילה ויומם לא תכבה, לעולם יעלה השנה, מדור לדור תחרב, לנצח נצחים אין עובר בה. וירשוה כאת וכיפוד, וינשוף ועורב ישכנו בה, ונטע עליה כיתוהו ואבנבוהו, חוריה ואין שם מלוכה יקראו, וכל שריה יהיו אפס. ועלת ארמנותיה סירים, כמו שבחוח במבצריה, והייתה נווה תנים חציר לבנות יענה, ופגשו ציים את איים, ושעיר על רעהו יקרא, אך שם הרגיעה לילית ומצאה לה מנוח. שמה כננה כפוז ותמלט, ובקעה ודגרה וצילה, אך שם נקבצו דיות אישה רעותה. דרשו מעל ספר אדוני וקראו, אחת מהנה לא נעדרה, אישה רעותה לא פקדו, כפי הוא ציווה ורוחו הוא קיבצן, והוא הפיל להן גורל, וידום חלקתה להם בקו, עד עולם יירשוה, לדור ודור ישכנו בה.